עשית? דם. מה זה? קדימה, לידי, נו, זה דבר פשוט, זה הדבר הכי פשוט שעשית בחיים. אנחנו איתך, אנחנו איתך, קדימה. מי? מי? או, עכשיו, את יכולה לעשות את זה כמו שצריך. I will send you to outer space. What? To find another race, I won't send you to outer space. To find another race, who? I'm gonna send you outer space. To find another race, I won't send you to outer space. To find another race. I'm going to sing. I want to break to another dimension. Ooh. I want to break to another dimension. Ooh. I want to break to another dimension. Ooh. Pay close attention. תירגע, תירגע. מה הפסדתי? לא הפסדת כלום, ניצחת. אז... ליטי? ליטי, ליטי, את יושבת שם? אני יושבת פה. שם? אהה. איזה מין שם זה ליטי? זה קיצור של איטל. תודה. בבקשה. קיצור ליטי, יש לי טריק, יש לנו. הטריק הזה שגורם לבחורות לשבת לידיים. אל תעשו לי פה טריקים. עבד הטריק שלך. עבד. לגמרי. בהחלט עבד. הנה את איתנו כאן. איזה קורה. תשמעי, מזל שלא נתנו למוטי לפרוס את הדלת שם למטה. שטויות, הוא לא היה מצליח בחיים. לא, אל תראי אותו ככה כמו שהוא עכשיו. מה, איך ככה? מוטי פרץ את הדלת שלי כבר פעמיים כשנתקעתי מחוץ לדירה. הצלת אותי. וואלה? שלוש. שלוש היית. כן, בא באמצע הלילה והכל. מוטי הוא הבן אדם הכי נחמד שאני מכיר. אבל! בלי אבל. בלי אבל. בניגוד למוטי, אני לא הייתי פותח ככה את הדלת לבחורה. ליטי, תסבירי לו שבחור אמור לפתוח לבחור את הדלת, זה בסיסי. מוטי מוסר שהבחור אמור להיות זה שפותח לבחורה את הדלת. כן. באמת, איתן, תהיה ג'נטלמן. אני לא ג'נטלמן? אני לא ג'נטלמן? מה אני בסך הכל אומר? שבחורה שלא מסוגלת לעשות את המינימום של לפתוח את הדלת בעצמה, אני לא זה שיעשה את זה בשבילה, אוקיי? הבנתי. חמודה. הבנת, הבנת טוב מאוד. למה אתה מבאס? טוב. אז את גרה כאן לבד? ניגש לתוכנית האמנותית? כן!
ניגש לתוכנית האומנותית. כן, כן, אנחנו צריכים משהו שיחפר על מה שקרה קודם. כן, מה קרה קודם? נו באמת, לא שולחים ככה אנשים הביתה באמצע השיר. נכון, מאוד. זה הבר הכי מחורבן בארץ. ובגלל זה אנחנו יושבים שם כל ערב. בדיוק בגלל זה. אה? קדימה. יאללה. את הולכת לשיר לנו שיר. אני למה? מה זאת אומרת למה? את חדשה כאן. אני גרה כאן. קדימה. יאללה, קדימה לי. יאללה, קדימה. אוקיי, אבל אם המשפחת המילים תעזרו לי. רגע, מה אנחנו מקבלים אם היא לא מצליחה? טוב, אוקיי. אני... אוקיי. יש. We're caught in a trap. I can't walk out. Because I love you too much, baby. אני מרגיש את זה, אני מתחיל להרגיש את זה. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe what I say. Suspicious minds, suspicious minds. And we can live our dreams with suspicious minds. Ooh. Here we go again. בוא תחזיק אותה. נו מה? בוא תעזור לי, אני אביא מים. בוא. יפה מאוד. מוטי, מה אמרת שאתה מביא לי מים? איתה. איתן, אתה מותי, אל תשגע אותי. לא, לא, איתן אמר שביא לך מים. איזה קול בשליטה. מוטי, מה קרה? מה קרה? לך תזדיין. מה, אתה כועס עליי? אל תכעס. יש לי שאלה. אתה בעניין שלה? לא מדבר על זה בכלל. או, מעולה, אז אתה בעניין שלה. די, איתן. למה אתה כזה לחוץ? הכל הלך בסדר. די, נו. וגם אם לא, מי בכלל? היא הייתה זורמת עם כל אחד הרי. אפילו איתך אתה כזה חתיך. עוד מילה אחת, אני מוריד לך אגרוף. מה? באמת. אני לא מבין למה אתה עושה מזה כזה עניין. אני לא עושה כלום, אני הולך. ת,
טוב, מוטי, פשוט אל תהיה ככה. איך לא להיות? מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? איך לא להיות? אה? מה אני עושה? מה אני עושה? בוא, אני אזמין אותנו לבירה. אין לך ארנק. אוקיי, אז אתה תזמין אותנו וזה יחשב כאילו אני הזמנתי אותנו. לא, תודה, הספיק לי. מה זה משנה מי מזמין את מי? מה, אתה מתחשבן איתי עכשיו? לפחות תחזיר את המייל, יא גנב! זהו, איבדת את זה. תלך הדרמה. אוקיי, תביא את הארנק. אה, גם אתה איבדת אותו? אני לא... מרחיק מאוד. תביא, תביא אותו. גם את הטלפון. מה שראית לי? יופי, כל הכבוד. אה, גם זה היה בכוונה? עזוב. הנה. אתה נהנה לראות אם מתפתל, אה? אז תפסיק להתפתל, תיקח את הפלאפון מחר לתיקון, ובוא נלך לשתות משהו, כי זה מה שאתה צריך עכשיו. ממש נהנה מזה. על מה אתה מדבר? אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדבר. לא. כן. ממש לא. תשמע, אני מצטער על מה שקרה עם, איך קוראים לה? ליטי. וגם על הפלאפון, אני מצטער. באמת, מה? אני לא יודע מה להגיד. תגיד, למה לא הזמנת אותי לפוקר שאתה מארגן עם עוזי? אתה מוזמן. לא הזמנת אותי אפילו פעם אחת. מה, אתה מחכה להזמנה מיוחדת? אתה יודע, זה לא אירוע. אתה עושה לו עכשיו את ההפקה הזאת. כן. אני צריך לשמוע שוודמן עושה את הסאונד? לא חשבת אפילו להציע אותי? אתה יודע, זה לא החלטה שלי לבד, זה... עוזי עובד עם מי שנוח לו. אני הכרתי בינך לבין עוזי. ותראה, אם זה היה תלוי בי, העבודה הזאת הייתה שלך, תאמין לי. אתה אמרת להם שצריך מישהו יותר זורם להפקה כזאת, שאני כבד מדי. אני לא אמרתי את זה ככה. ואתה יודע, אתה יכולת לשאול אותי. זה יוצא קצת אחרת כששואלים. אבל זה מה שאמרת להם. אתה אפילו לא היית אופציה. לא עמדת על הפרק בכלל. אתה עמדת אותי מהפרק, אתה! מה הבעיה שלך, איתן? אתה יודע מה זה קטן עליי, אבל נמאס לי מהחר הזה. אתה מבין אותי? באמת, זה לא היה בכוונה, אני בחיים לא הייתי עושה שום דבר בשביל לפגוע בך. נו, תעצור! מוטי, מוטי. אני אוהב אותך. אה? אה? נו, אמרתי שאני מצטער, מה אתה רוצה? אני לא מבין מה אתה רוצה שאני אעשה. מוטי, לך תזדהן. תתנהג את המוזר אצלה. מה רצית שאני אעשה? מה אני אשם בזה? ועוזי לא רוצה לעבוד איתך, בלי קשר לשום דבר שאמרתי או לא אמרתי. זה בראש שלך, זה הכל בראש שלך, לא קרה כלום. אתה שומע אותי? אתה בן אדם רדוף, מוטי. ואני לא היחיד שחושב ככה. שומע אותי? שומע אותי? אתה נשאר לבד. אני לא בא אחריך. אני לא בא אחריך. אתה נשאר לבד.
פתחת בן גדול.